כבוד מעלת הרבנים היקרים, הרבנים הנכבדים, כבוד הרב הראשי לצפת, השם ישמרו וחיהו, הבן היקר הרב הגדול, הרב אלישיב שמואל, כבוד אבא של בית הכרם, הרב אלישיב דוד שפירא, השם יאריך ימיו בטוב, כבוד אתה בנעימים, כבוד נציג המתנחלים, רבי נתנאל, השם ישמרו וחיהו, גבאים היקרים, קהל קדוש ונכבד. כתוב, בזמן שערכו לקבור את יעקב אבינו, ויבואו עד גורן האטד אשר בעבר הירדן, ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד, ויעש לאביו עבר שבעת ימים. וירא יושב הארץ הכנעני את העבר בגורן האטד, ויאמרו עבר כבד זה למצרים, על כן קרא שמה אבן מצרים אשר בעבר הירדן. אומר רש"י, גורן האטד מוקף אטדין היה. אטדין זה קוצים, היה מוקף קוצים היה. ורבותינו דרשו השם המאורע שבאו כל מלכי כנען ונשיאי ישמעאל למלחמה. ראו שעולים ממצרים, רכב, פרשים, מחנה כבד מאוד, צבא, ואמרו אלה כנראה באים לכבוש, באים להילחם. אז כל מלכי כנען ונשיאי ישמעאל, כולם באו להילחם למלחמה, לשם מלחמה שערה. וכיוון שראו כתרו של יוסף תלוי בארונו של יעקב, ראו ארון ועליו יש כתר של יוסף, עמדו כולם ותלו בו כתריהם, שמו את הכתרים שלהם גם כן על הארון שלו, וכיפו כתרים כגורן האטד סייג של קוצים. טוב, אז אם עושים לו כל כך כבוד, לוקחים כתרים שלהם, ודאי כתרים שלהם כולם מזהב, מרגליות, שמים סביב לארון, למה קורא אותו קוצים? למה זה קורא אותו סייג של קוצים, גדר של קוצים? אלא העניין הוא כך, אצל הכתרים של הגויים, בכל כתר וכתר יש למעלה או צלב, או דמות של איזה מלך, זה הכתר שלהם, זה הכתר על ראשם נמצא. לא רק זה, אפילו במטבעות של זהב שלהם, של הבריטים, של האחרים, אז יש למעלה הכתר עם צלב. אז זה מטבעות של זהב עם צלב, זה בעיה. היה פעם בירושלים, רב אחד נקבר, ובא בלילה בחלום, לרבנים אמר, למה אתם קוברים אותי עם צלב, עם עבודה זרה? מה פתאום עבודה זרה? ערכו, ביררו, חקרו, לא, על ידו קבור רב, על ידו קבור עוזר רב, לא עבודה זרה. בלילה השני עוד פעם בא בחלום עליהם. אז אמרו הרבנים שיעשו חור, לא יוציאו את כל העפר, יעשו חור עד לתוך למטה שהוא קבור, והכניס אחד הקברנים את היד שלו לבדוק מה שהולך. אז באמת עשו חור והורידו את הקברן שיפעול. נזכר, הוא קיבל לירה זהב היה בכיס שלו, וכשהוא תקופף לקבור את הרב הזה, לירה זהב נפלה למטה. אז עכשיו הוא פתח את המקום, הרוויח גם את הלירה זהב וגם להוציא את הצלב מהקבר. אז זה דבר, ועוד דבר, יש, אני פעם הייתי באיזה מקום ודיברתי בצורה תקיפה, היה שירק, היה נשיא של צרפת, אז דיברו שאנחנו עם ישראל עם פולשים, גנבים, כדרכם בקודש. היו שם הרבה כומרים. אז אמרתי לכומרים, יש לכם תהילים אתם בעברית? אמרו לא. יש לכם בלועזית? אמרו כן. אמרתי כן. פתחתי תהילים שבכיסי, כתוב, אני שלום וכי אדבר, המה למלחמה. אוי לי, שכנתי עם האולי כדר.
אומר הרמב״ם מלא כדר זה ושמעלים. אני שלום בכי אדבר, אנחנו מדברים על שלום, אמא כל הראש של אמא מלחמה. מה אתה תראה מה שאומר דוד המלך עליו השלום, תקראו. אז היה שם שגריר ישראל, היה קוראים לו עבדיה סופר, אומר, תראה, אתה מתקיף אותו, לא יפה להתקיף אותו. מה אתה בסדר? פתאום רואים איזה רעש. אומר, תראה עכשיו, יהיה פה איזה תקרית פוליטית, כך פגעת בו. אמרת, יהיה מה שיהיה, מה יתקיף אותנו לחינם, צריך לקבל עונש, לקבל תשובה. עד שאנחנו מדברים, עד שאנחנו עומדים, פתאום אני רואה באים שני ג'נרלים עם קרית, ולפניהם כמה חיילים, ואחריהם כמה חיילים, מביאים את הקרית לשירק, והקרית לוקח, השירק לוקח את המדליה שלו, ומוסר, אומר, זה מדליה שעודים רק לראשי מדינות. אתה כל כך נתן את התשובה קולעת על המקום, אבל מגיע לך. טוב, אני פחדתי לפתוח אותה. אמרתי, אם פתח אותה, אז עבודה זור, אז יזורק אותה. הם שם כולם מצלבים. אז הלך בצד, אמרתי לעבודה סופר, קח את זה, דרוק את זה. אמרתי, לא, פעם השגריר יבוא אליך, לבקר בארץ, וגרעת, אתה צריך לתלות את המתנה שלו. והיו נוהגים שהוטילים את המתנות על החזה. אמרתי לו, אז הוא אומר, מה אתה מדבר לו? הנה הרב יעקב מאיר עליו השלום, כל המדליות שקיבל, תלה אותם בחזה. אמרתי, ומי אמר לך שצון חכמים? הקשו לו קשיות, והוא כתב תשובה ארוכה שזה מותר, וכן מותר וכן אסור, מערכים בזה, מה אני אכנס בחסבקות האלה? אמרתי, טוב, תהיה אצלך, אחר כך שיגמור, נראה מה נעשה. אז כשהבאנו את זה הביתה, מחקנו את התלה, גרדנו אותו, נשאר עם הגירוד הזה. אם הוא יבוא, נדביק עליו איזה משהו ככה ניילון, שלא ישים לב. אז יעקב אבינו אומר, כתרים של הגויים זה לא בשבילי. מה אני צריך? יש שלושה כתרים הם. כתר תורה, כתר כהונה וכתר מלכות. זה אני רוצה. הכתר של הגויים, כבוד של הגויים, לא, אני לא צריך שום דבר. קורא את זה כמו, של קוצים. חז"ל אומרים, ויעשו לו בניו כן כאשר ציווהם, ויישאו אותו בניו ארצה כנען, ויקודו במערת שדה המכפלה. אז בנים שלו הלכו ממצרים עד חברון, ושם קברו אותו. הלוא יש לנו, אנחנו, תקנה שבנים לא מלווים את האבא לבית הקברות. המנהג בירושלים ופשט בכל הארץ. אז איך זה הבנים של יעקב אבינו ליוו אותו? העניין הוא ככה, הטעם שלו מלווים, שגם הבנים שלו יצאו לפועל, לא תלפרת בדיוק, גם כן הם מלוו אותו, לכן הבנים לא מלווים. אבל יעקב אבינו אומר על ראובן כוחי וראשית אוני, לא היה לו דבר כזה. אז אם לא היה דבר כזה, אז יכולים הבנים שלו ללוות אותו. ויש נוהגים בירושלים, שאר המקומות, הם לא מלווים, אבל הם הולכים לפני לבית הקברות, שם נמצאים, שם מלווים. אם המנהג שלא, אז לא. אבל אם אדם בא מחוץ לארץ ואומר, מה, רוצה ללוות אביו, רוצה לעשות את המצווה, רוצה, אינכם, יצא, זה לא דין, אלא מנהג ומנהג טוב. וחז"ל אומרים שיוסף לא נסע מהם למה שהוא מלך. אז מלך לא נוסע. לוי, כהן, לא נוסע. אז מנשה ואפרים, הם היו תחת אביהם ותחת הלוי. וכתוב, כשאחרי שקברו את יעקב, חזרו, ויוסף עבר, אמר, רוצה לעבור דרך הבור שזרקו אותו. אז עקפו דרך, הלך לבור וברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה לי נס במקום הזה. אמרו, עכשיו לא יסתמנו, עכשיו יתנקם, כשעוד שאבא חי, אז יתעלם מכל זה. עכשיו לא יסתמנו, עכשיו יתנקם בנו. לכן באו אחיו ודיברו איתו, אמרו לו, אמר אביך, כותומרו וכולי. אז אמר להם, עתיראו, אני אכלכל אתכם.
ואמר להם ככה, אתם חשבתם עליי רעה, אלוקים חשבה לטובה, למה תעשו כיום הזה להחיות עם רע? והיה רב אחד אומר, שאמר להם, אתם אין לכם שכל, אני בדי להפגע בכם. למה? כי אתם פגעתם בי, מכרתם אותי לעבד, תראו מה נהייתי. אם אני אפגע בכם, כל אתכם עבודים, תהיו 10 מלאכים, 10 מושלים, לא משתלם לי. אמר להם דרך כדי להרגיע אותם. אבל העיקר העיקרים הוא, התחת אלוקים אני. כלומר, הקדוש ברוך הוא יודע לשלם טובה כנגד טובה, רעה כנגד רעה, לתת כאיש, כל אחד ואחד כמפעלו, כמעשיו, לתת לו את הדבר כולו. אבל אדם לא יכול לתת את בדיוק כמו שהוא קיבל. והכל אמר, תחכו, אני רוצה לבקש מהקדוש ברוך הוא ולא מבני אדם. אז בין הדברים שנאמר על יעקב אבינו, כתוב שבא לשכם ויחן את פני העיר. לא נכנס לעיר, חיכה את פני העיר. למה? אומר שערב שבת היה, ולא רצה להיכנס בערב שבת למקום שאולי יש תחום, אין תחום, נשאר מבחוץ. כלומר, כבר יעקב אבינו אמר, אם אנחנו רוצים לנתח את שכם ואת חבריהם, אנחנו צריכים לדעת לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם צבקות. נכון, צריך נשק, צריך חיל, צריך טנקים, צריך מטוסים, הכל צריך. אבל זה אשר חרב גאוותיך, זה בשביל מצעדים. מלחמה, השם ילחם לכם ואתם תחרישו. הקדוש ברוך הוא ילחם לנו. על זה כתוב ככה, כתוב לסוסתי ברכבי פרעו, דמיתיך רעייתי. אז כתוב במדרש רבה, איך, מה, אדם יתאר לו, ילך ברחוב, יראה איזה סוס יפה, או יראה מכונית יפה היום. אמר לאשתו, תדע, את דומה לסוס הזה שראיתי אותו. אם לא תזרוק אותו מהבית, מדרגות גלגל אותו, מה אתה מדבר? מה זה בא לסוס סתי ברכבי פרעו דמיתיך רעייתי? אלא בזמן שעם ישראל היו על שפת הים, חלק אמרו נלחם, חלק אמרו נתפלל, חלק אמרו נחזור, נכנע, כל אחד עשה משהו, 4 כיתות חלקו. אמר להם, הלכו למשה, תגיד להם, השם ילחם לכם ואתם תחרישו, תשתקו. אתם תשתקו, תפללו בשקט, למה? אם תפללו בקול רם, יבוא המקטרג לקטרג. מתפללים, תעשה להם נס, לא מגיע להם, אלא עובדה עובדה זרה, אלא עובדה עובדה זרה, תתפללו בלחש. והקדוש ברוך הוא ידע מחשבות. אז כמו לסוסתי בחבי פרעות דמיתיך, דומי, שקט, ככה אומר השם, אתם לא צריכים לעשות מלחמות, אתם רק תתפללו לקדוש ברוך הוא בשקט, והקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלכם. אז אמרנו שיעקב אבינו כבר שמנת שבת הייתה מתחילה, ולא רק זה, רחל אמנו נפטרה בארץ, בכניסה לארץ, אז אומר הרמב"ן נחמני, וכדי שלא יעבור על שתי החיות, כי הם אבות ובניהם קיימו את התורה בחוץ לארץ, אבל בארץ, אז זה אחת הסיבות. ועוד סיבה, עד שישראל בגלות יעברו, יעמדו ויתפללו ליד קבר רחל. אז הגמרא אומרת כך, כל הכלים הניטלים בשבת, שבריהם ניטלים עמהם, ובלבד שיהיו עושים מעין מלאכה. כלומר, אדם יש לו לא כלי זכוכית, אני עוד אגיע לכלי זכוכית, כלי חרס, נפל ונשבר, אז זה מוקצה. מה תעשה בשברים האלה? אם השברים האלה יכולים לשים בהם מעט שמן, מעט מים, כלשהו אפשר. אבל אם זה כלי זכוכית נפל ונשבר, אז מותר לאדם לקחת מטאטא, מותר לקחת גם כן קו לזבל, לאסוף את כל השברים, לשים אותם תוך קו זבל. אחת הסיבות, מפני שאם לא כן, זה זכוכית, ילד יעבור, אדם יעבור, ייפול, ייפצע, זה סכנה. לכן מותר להסיר את זה. אבל רצוי לשים בתוך כף הזבל, לשים איזה קליפה של תבוח זהב, דבר שאפשר לטלטל אותו,
אגב זה יכול למשוך גם כן את, את השברים. אני אתחיל מהסוף, אחר כך אני אעבור להלכה. אדם יש לו כוס חד פעמי. היום יש הרבה כוסות חד פעמי. בדרך כלל, כוס חד פעמי, קוראים אותו כשמו כן הוא. חד פעמי, זורקים אותו. אדם יש לו בקבוק של, של פלסטיק, של קולה או של מיט. פעם, הוציאו זה חוק, והחוק הזה חוק, חוק שלא חשבו עליו. שאמרו, תחזיר את זה ותקבל כמה אגורות, אגורות, מי מחזיר, מי לוקח, מי נותן, הכל נזרקים בתוך הסל שלהם וגמרנו. בכל אופן, השבר של הזכוכית, שבר שנשבר הזכוכית, אמרנו זה מזיק. מה הדין? אדם היה לו כוס חד פעמי ביום שישי, שימו לב, ביום שישי. או אדם היה לו בקבוק של, של קולה, של טמפו, השתמש בו, שתה בו, רק נגמר, זרק אותו לאשפה. או את הכוס זרק אותו למשולש שבכיור, בערב שבת. ביום שבת בלילה הוא צריך כוס חד פעמי. ביום שבת בערב, רוצה, בלילה, רוצה לקחת את הבקבוק שזרק אותו בזבל, לקחת אותו, לשטוף אותו, למלות בו מים ולשים במקרר. מותר או אסור? בערב שבת, אתה השתמשת בזה, שתהיית בזה. עכשיו ככה, אם זרקת את זה ביום שבת, השתמשת בבקבוק, זרקת ביום שבת, מכיוון שהבקבוק הזה בין השמשות היה ראוי לטלטל אותו ממקום למקום, אז גם בשבת אתה יכול לטלטל אותו ממקום למקום, גם אם זרקת אותו באשפה או במשולש. אבל אם הבקבוק הזה היה בערב שבת, הכוס הזה היה בערב שבת, ובערב שבת זרקת את הכוס וזרקת את הבקבוק, אז זה כאן באה השאלה שבגמרא. מכיוון שאתה זרקת את זה בערב שבת, את הכוס החד פעמי, את הבקבוק, בדרך כלל לא משתמשים, כשמו כן הוא חד פעמי. אז מכיוון שבדרך כלל לא משתמשים, אז יש מי שאומר, ברגע שזרקת אותו להשפעה או למשולה, זה נקרא מוקצה, גמרנו, אסור לך עוד להשתמש בו. יש רבנים אומרים שאסור לטול ידיים מכוס חד פעמי. יש אומרים שאסור לקדש על כוס חד פעמי, אסור להבדיל על כוס חד פעמי. היום הכוס חד פעמי, גם גדולים, אנשים חשובים משמשים בו. אז מהדין מותר לטול ידיים בכוס חד פעמי, מותר לקדש בכוס חד פעמי, הכל מותר. אלא מה? אם אדם יש לו כוס חד פעמי ויש לו כוס זכוכית, ויש לו כוס של כסף וכוס של זהב. אז לקדש, זה כלי ועל זהו, ייקח את כוס של זהב. אין לו, ייקח כוס של כסף. אין לו, ייקח כוס זכוכית. אין לו, ייקח כוס חד פעמי. כלומר, אבל אם אין לו רק כוס חד פעמי, נמצא באיזה קידוש, מביאים לו כוס חד פעמי עם יין לשתות, אבל לא תביא לי קידוש של זהב, של כוס של כסף. לא חייב, לא יכול לומר להם את הדברים האלה, אלא מה שהם מבינים, לא יכול לעזר לקדש, יש להם דין כלי, דין כלי לאותו הזמן. אז הם מספרים שפעם בא עשיר אחד אצל בעל חפץ חיים, ראה אותו משמש בכלים חרס, לא חרסינה, פשוטים, לא מכובדים. אמר לו, אתה לחפץ חיים, שמך הולך מסוף העולם ועד סופו, למה אתה משתמש בדברים האלה? שתק לו, אחרי זה אומר, תגיד, איך הגעתי לכאן? אני מאמריקה באתי במטוס, באתי לכאן. אמר לו, במטוס יש אוכל? ויש אוכל, בדי. אמר, איזה יש אוכל? אמר, יש מצלחת מחולקת כמה חלקים. צד אחד אורז, צד אחד שועי, צד אחד אפונה, צד אחד עוף. מי יוכל צלחת? מי יוכל ככה? זה בושה לי יכול. זה קצת לחץ, חרש, חרסינה, ככה יפה, נאה. מה אתה לוקח את הדברים האלה?
זה לא יפה להשתמש בזה. אמר, לא, דרי, זה במטוס, זה זמני. אמר, גם אני, העולם הזה, זה כולו זמני. אז אין, אין... אז הוא כותב באחד המקומות שפעם פגש אותו ברחוב, זה אחד מחוץ לארץ, והוא חפש חיים היה נראה כמו תימני, לא כמו אשכנזי. גם התמונה שלו זה כמו זה. אז מי שראה אותו ברחוב, לא הכיר אותו, הוא בא מחוץ לארץ לפגוש את החפץ חיים. הוא אמר, תגיד לי, איפה כאן, איפה כאן גר הרב הגדול, המעוזם גדול? הוסיף לו חצי שעה שבחים, בעל החפץ חיים. אני לא גדול ולא מגדול, כלום, קטן שבקטני, איפה שבאפסים. זה שילם כסף במטוס לבוא לראות, וזה ככה מבזה את החפץ חיים, תראה כמתה לו סירה. איך אתה ככה מבזה את החפץ חיים, ככה? טוב, הלך לבית שלו, מה יעשה? זה חיפש, חיפש מצא את החפץ חיים, נכנס לבית שלו, רואה אותו, התעלף. זה הרבצתי, הבאתי לו, התעלף. עוד פעם עוררו אותו, עוד פעם התעלף. אמר לו, שפכו על המים, אמר לו, תראה, אני אגיד לך, אתה מורי ורבי, למדתי ממך, הלכה גדולה, אל תתעלף. אני שומע שהפחת חיים, אמר לו, מורי ורבי, טוב, תקורא. מה? ולמדתי שאדם לא ידבר לשון רע גם על עצמו. זה למדתי את הדבר הזה. עוד הרב בן ישחי אמר, כתב את זה, וגם חפץ חיים כתב את זה, אבל לא ראו אחד לשני. כתוב, מי האיש שחפץ חיים אוהב ימים לראות טוב, ניצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר ברמה, עשו מרע ועשה טוב וכו'. אז היה רב אחד היה מסתובב ואומר, מן בעי סם חיי. כל האנשים, מי לא רוצה סם חיים? כולם רוצים סם חיים. עודיק עלי רבי ינאי, אמר לרבי ינאי, גם אני רוצה סם חיים, תשאיר לי, חכה, אני יורד לקנות ממך סם חיים. אמר לו, אני לא מוכר לך. אמרו, למה לא מוכר? מה, רב לא צריך להאריך ימים? לא צריך סם חיים? ירד רבי ינאי, פתח לו תהילים, כתב לו, מי האיש שחפץ חיים אוהב ימים לראות טוב? נצא לו של חמר, אמר רבי ינאי, אני קורא את הפסוק הזה כמה פעמים, ולא ירדתי לעומקו עד שהרוכל הזה אמר לי. מה הרוכל לימד אותו? חשב כל הזמן רבי ינאי, אם אדם לא מדבר לשון הרע, עולם הבא. יתנו לו עולם הבא, יכבדו אותו. אדם מדבר לשון הרע, יקבל עונש בגיהנם, בעולם הבא. בא רוכל ואמר לו, מי האיש שחפץ חיים בעולם הזה, אוהב ימים לראותו בעולם הבא, גם בעולם הזה, אתה לא תדבר לשון הרע על אחרים, גם אחרים לא ידברו עליך. אתה תדבר, דבר קטן, יעשו עליך דבר גדול. ידברו עליך ויספרו עליך דברים. אז אם אתה תיזהר, לא תדבר, גם עליך לא ידברו, ואין לך חיים שחיתים, שלימים ושעננים. היה עליו השלום, הרב רבי יחזקאל כהן, היה גר בנחלאות, אחר כך היה ברחובות. היה אומר, אדם שעומד לתת מוסר, מוסר, אם אמר, אתם לא בסדר, אתם לא בסדר, אתם לא בסדר, אף אחד לא ישמע בקולו. אמר, רבותיי, אנחנו לא בסדר, אנחנו צריכים לתקן, אנחנו ככה, אמר בלשון רבים. אז הוא אמר, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אל השם. אם אדם אומר, נחפשה דרכנו לשון רבים ונחקורה ונחקורה, לא יגידו לו, תור קורה מבין עיניך, אם אתה אומר תור כיסא מבין שיניך, לא יגידו, אנחנו כולנו ככה, זהו. אני פעם הייתי דורש בליל השבת באיזה מקום, לא בשכונה הזאת, שלא להוציא לעז עליכם חס וחלילה, בשכונה אחרת, לא מזכיר את השם שלה. כל ליל שבת הייתי דורש, אז ליל שבת אחד בא מהראשי, אדם נכבד, בא להתפלל בליל שבת, רוצה להגיד קדיש, ואני מדבר של מוסר כרגיל, ואני ככה וככה, כשאני מדבר ומצקה למינה, ימין ושמאל תפרוט, ימינה ושמאלה. גמרתי את הדרשה, אדם הזה לפני התפלא ערבית קם וברח, הלך. למחרת בא, אמר לו לגבי, מה זה הרב? כל הזמן מדבר עליי מוסר, נותן לי מוסר, נותן לי תוכחה, מה זה ככה, לא יפה, לא דרך ארץ, לא ככה, לא ככה. אז השמש אמר לי, אמרתי לו, תגיד לו ששבוע הבא יבוא, אני אתקן את זה.
זה חשב שבוע הבא נגיד, הוא, זה אדם חשוב, אדם יקר. טוב, הוא בא. אמר רבותיי, אמרתי רבותיי, כשאני אומר מוסר, ידע לכל אדם, שלא יחשוב אדם שאני מתכוון לחבר שלו, אני מתכוון לו. וכשאני אומר מוסר, אני מתכוון גם לעצמי. כל אדם לא יחשוב שהחבר שלי, הרב אמנה, זה עליו, זה עליו, לא, לא, אני מתכוונתי כל אחד ואחד. וגם על עצמי אני מתכוון, שאני אומר מוסר, גם על עצמי אני מתכוון. לתת מוסר לעצמי. אז אחרי לא צריכים להיפגע ולא צריכים, אז הבא, אם אדם נפגע, סימן שצריך לתקן את הדרכים שלו, חלו ותקן, נסדר, המשכתי לתת את, את המוסר. אז נחזור. אז אם אדם לוקח, בגמרא כתוב, לקח גלימה, זרק את זה באשפה בערב, בערב שבת. בוא נאמר, היה לו בקבוק של, תמצית של לימון, למשל עם סוכר, אז עם לב זרק את זה בשבת, בערב שבת. אז הגמרא אומרת, מעט זריק לגלימה אכן עמד אסור, אם אחד זרק את הגלימה שלו בערב שבת, אז באמת יהיה אסור ביום שבת להוציא את הגלימה שלו. לפעמים אדם יש לו חולצה, כפסל קרוע, מעלה לא טובה ושבולים ככה, לא כל כך, זורק את זה בזבל. יום שבת החוצה שלבש אותה תכלך לו. אין לו חוצה אחרת, יש לו חוצה שזרק אותה בזבל. מותר לו לקחת אותה מהזבל, ללבוש אותה או אסור. אז אמר לו, אלא מעט זריק לגלימי חן עמדי אסור, אסור לקחת את זה. אמר הפפה, אם זרקה מבעוד יום לאשפה אסורה, כן, כן. אם זרק את זה מבעוד יום מוקדם, אז זה אסור. כל כך החומרה בדבר הזה. ובזה יש מחלוקת רש"י וצפות. רש"י אומר, אם זרק אותה מבעוד יום, גלה דעתי מאתמול, דלאו מנה הוא. מעל אותו, לא רוצה אותו. אומרים הצפות, עד שעל הפריך, אלא מעט זרק לגלימי מבעוד יום, דכיוון לא היה מוכן מבעוד יום לקה. למה? אין להקשות מכלי למחתלת, מכלי לבגד. בגד, אדם לא מבטל אותו, זרק אותו, זרק אותו, אבל אם יצריך אותו, אני אקח אותו. הכוס, זרק אותו, אכפת לי, לא אקח אותו. סיכומו של דבר, כוס חד פעמי, אדם זרק אותו בערב שבת לתוך המשולש או לזבל, אז זה נקרא מוקצה בשבילו, השיח דעתו ממנו, ולא יכול בשבת לקח אותו ולשטוף אותו ולהשתמש בו. אבל אם הוא ישתמש בו בליל שבת וזרק אותו לכיור או למשולש או לזבל, ואחר כך רוצה להשתמש בו, לשטוף אותו, רוצה להשתמש בו, אז מותר להשתמש בו, כי בין השמשות היה ראוי לדבר הזה. פעם, למדתי פעם גמרא מסכת ביצה עם פירוש הרמב״ם. החלטתי ללמוד רק פירוש הרמב״ם. למדתי פירוש הרמב״ם, ועמדתי בדבר. הרמב״ם אומר, אסור לעשות מכלי שני כלים. הגמרא אומרת את זה, אז הרמב״ם אומר, כדרך האומנים שלוקחים כלי חרס, ועוד כלי חרס, ועוד כלי חרס, רוצים לייבש אותו בתנור, אז כל כלי חרס אחד נופל. אז מחברים אותם ביחד ומכסים אותם לתנור, ואחר כך משברים אותם, שיהיה כל אחד כוס לפני עצמו. אז אומר, זה אסור לעשות ביום טוב. אז קראתי לרב של תנובה, אמרתי, תשמע, אתם בתנובה עכשיו עשיתם ארבע גביעים של אשל, שמנת, ארבע, יש 14, חבילה גדולה, מדובקים אחד עם השני. אפילו שניים אסור לכם לעשות, אסור לכם לפתוח את זה ככה. ושבת אומר, לא, מה אתה מדבר? אפילו עדה חרדית לא אמרה לי, מה אתה מחמיר אותם מעדה חרדית? אמרתי לו, מה אכפת לנו, התורה שייכת רק לעדה חרדית? התורה שייכת לכולם, גם הרמב״ם שייכת התורה. לך תראה להם את הרמב״ם הזה. הלך, הראה להם את הרמב״ם הזה, אמרו, נכון. נכון, אסור לפתוח את ה... לשבור את הכלי בכדי שיבצר כלי. אז מה יעשה אדם ששכח בערב שבת ויש לו ארבעה ילדים, ויש לו ארבעה גביעים של אשל? אין דבר, יוציא את המכסה,
יש ארבעה אלה ישבו מסביב ל, ל, כמו שיושבים. וכל אחד ייקח מהזה, בגלל מה, אבא, נראו לכם, אני לא שובר את זה, בגלל שבת, זה היה ככה, עשות עוד כלי, ומאתם את, את ההלכה. אבל זה טוב בבנים שלו, מה יעשה באמא האורחים? אם יבוא האורחים, יגיד להם, אני, יש לי לבן להביא לכם, ואתם עדיין גמרתם, אכלתם בשר מוקדם, פניתי מנצח חמה, ועכשיו באתי לסעדה שלישית, עבר שש שעות, אבל הרב אליהו מחמיר שלא אביא לכם. יגידו, למה מחמיר? יגידו, אם אתם רוצים שאני אראה לכם, אני אראה לכם. יביא להם את הארבעה, זה לא מוקשה, למה יש בפנים לבן. רואים זה, אבל הרב אליהו אסור לשבור, אסור ככה, והתחילו לפלפל. אז זה דברי תורה על השולחן. זה חשוב מאוד להגיד דברי תורה על השולחן, בדברים האלה זה חשוב מאוד. אם כן נחזור. אם אדם זורק דבר חשוב להשפעה, אנחנו אומרים, זרקת את זה, אתה מחר יכול לקחת את זה, ושאנחנו אננסה את זה שלא התכוונת לבטל אותו. אבל אם אדם זורק דבר פשוט להשפעה בערב שבת, אנחנו אומרים, זה כבר התכוונת לבטל אותו, זה כבר נהפך למוקצה, ואסור לך לגוע בו. אדם ידע לו, מוקצה זה אחד הדברים הכי חמורים שיש בהלכות שבת. הרמב״ם, כשרוצה לדבר על הלכות מוקצה, אז הוא דיבר בהלכות האלה מדין, מטלטל ממקום למקום, כל האיסור כולו. והרמב״ם כותב כך, אסרו חכמים מטלטל מקצת דברים בשבת כדרך שהוא עושה בחול, ומפני מה נגעו באיסור זה, אמרו, ומה אם הזהירו הנביאים וציוו שלא יהיה לכוחה בשבת כלכוחה בחול, ולא יהיה שיחת השבת כשיחת החול, שנאמר ודבר דבר, קל וחומר שלא יהיה טלטול בשבת כטלטול של חול. אומר הרמב״ם, אמרו מחר, דבר דבר, אתה רוצה להגיד לחברך, אתה יודע מה, תצלצל לי מחר בבוקר, אסור לך להגיד לו, תצלצל לי מחר בבוקר. אומר לו, אתה רוצה להגיד לחברך, מחר בבוקר אתה רוצה לנסוע לתל אביב, אז תגיד לו, מחר אני רוצה לנסוע לתל אביב, אסור לך לומר את זה, זה דיבור של חול. אתה יכול להגיד, מחר אני אדבר איתך, או מחר אני אלך לתל אביב, זה מותר. אבל לא להגיד לנסוע, או לא להגיד, הדיבור שלך, של חול, לא יהיה כמו דיבור של... חז"ל אומרים שפעם אמו של רבי שמעון בן יוחאי דיברה דיבור של חול, בא רבי שמעון בן יוחאי ואמר לה, אמא, שתוקי, שבת היום. היה מכבד את אמו, לא סתם צעק עליה, אמר, אמא, שון כבוד. לא כדאי לדבר, למה? שזה דיבור של חול, דיבור של חול לא מדברים אותו בשבת. ואומר הרמב״ם, למה לא יטלטל? כדי שלא יהיה ביום חול, כיום חול בעיניו. ויבוא להגביה ותקן כלים מפינה לפינה ומבית לבית. אדם, יש לו דירה. יש לו ארון פה, מזנון שם, שולחן שם, ומנורה במקום אחר. שמע בשבת, בליל שבת דרשה, רצוי שהשולחן יהיה בצפון של החדר, ורצוי שהמנורה תהיה בדרום. אז אמר לי, שאלה, בוא נהפך. ביום שבת, מה יש להרים שולחן מותר? להרים את השולחן הזה, הכיסא הקטן של המנורה מותר. להרים את הארון מותר, אם לא מחובר בקיר. אז יאללה, כל השבת יעבוד, יטלטל ממקום למקום. זה מנוחה? אומר הרמב״ם, לכן אמרו שאסור לטלטל את המוקצה. אומר הרב"ד, לא, אלא משום גדר הוצאה. אם תתיר לו לטלטל דבר שמותר ממקום למקום, ואין לו צורך בו, אז הוא ילך גם יוצא מחוץ לרשות הרבים. ולכן מחמירים הדבר הזה. דוגמה, אדם יש לו מפצח אגוזים פה, על השולחן הזה. ויש לו צבת או פטיש קטן למטה, במגירה.
רוצה לפתח אגוזים, אומר, זה המכשיר שמבטח, לא מבטח טוב, אני לקח את הפטיש, רוצה לשבור בו, אומר המשנה ברורה, אסור. יש לך מבטח אגוזים כלי שמלכתו ליתר, אל תקח כלי שמלכתו לאיסור. נכון שאתה לפעמים ביום חול לוקח את הפטיש ושובר אגוז, אם זה אגוז קשה, אבל בשבת לא תקח את המבטח. ויש חולקים עליו, אבל מה אכפת לך? אם החכמים אמרו כלי שמלכתו לאיסור וליתר מותר לשבור בו אגוזים, אז מה, לא רוצה לפתח אני במכשיר הזה, אקח את הפטיש וישבור בו את האגוזים. כלומר, יש מחלוקת בין משנה ברורה לחולקים עליו. ההוכחה שמביא בגמרא משנה ברורה, אנחנו הבנו אותה אחרת, וכן אנחנו אומרים שאם יש לך פטיש ויש לך מפתח אגוזים, תיקח מפתח אגוזים. מובא בקו החיים שפעם היה סוג מפתח אגוזים, כלי מרובע, מכנסים בפנים אגוז, ולמעלה הייתה הברגה, מברגים, והאגוז היה מתפרק. והמעלה של האגוז הזה שמתפרק, היה מתפרק לשניים או לרבעים, לא היה מרסק את האגוז. בפתיש לפעמים מרסקים גם את האגוז שבפנים. אז הוא כותב שם הרב בקו החיים, זה מותר לגלגל, להבריג את ההברגה, זה מותר. למה? שבזה הוא לא עושה שום כלי, רק הוא מתכוון לשבור את האגוז הזה כולו. לעומת זה, יש היום סנדר, כמו זה? זה עולה ויורד? לא. אז יש עמוד שעומדים אליו, לומדים ומתפללים, אז יש כמו שלנו פה, כמו שזה לא עולה ולא יורד, עומד כמו המלאכים, מלאכים עומדים, לא הולכים ולא... אבל יש כאלה שאפשר להוריד אותם ולהגביה אותם. וכשמורדים אותם או מגביהים אותם, יש שני סוגים. יש בהם חורים, יש כמו מסמר, מכניסים בחור של החלק החיצוני וחלק הפנימי ונתפס ועומד. ויש הברגה, מברגים בהברגה חזק, והסטנדר הזה עומד. אז זה שמכנסים מסמר בפנים וזה מתנענע, אז זה מותר. אבל זה שיש שם הברגה, מעלים, מברגים חזק, מורדים, מברגים חזק, זה הברגה הזאת היא אסורה. למה? שהברגה הזאת אתה תוקע בשבת ותקעה בשבת אסורה. מה שאין כמדם יש לו עגלת תינוק, דום גשם. אז קודם כל צריך לדעת דבר אחד, בין גשם, בין שמש, תמיד האדם את הכיסוי העליון הזה, שעושה צל או מונע מגשם, תמיד ישאיר אותו צפח פתוח. מאז יכול להמשיך אותו הלאה. אבל אם זה נסגר עד הסוף, לא יכול בשבת לפתוח אותו, להצל משמש או מגשם. ויש הרב יחין נבואה, תפארת ישראל, כותב משהו ארוך מאוד על מטריה. אמביר לי, כך קרה את זה, מטריה. אז המטריה הזאת, אפילו שאדם פתח אותה כבר בערב שבת, ואפילו שלא הולך לבית כנסת איתה, יש בחצר גשם, אתה לקחת משהו בחצר, לקחת המטריה מהבית שלו לחצר, מהחצר לבית, אסור. לא רק אם יוצא, רק אם שם את זה על הראש שלו, שם כך על הראש שלו ומוציא, זה גם כן אסור. למה זה נקרא אוהל, אוהל ערי אסור. ועל כן, הנשים בקיץ, או הגברים שהם מגבעת, שהולכים לקנות מגבעת לשבת, הם צריכים לקחת איתם סנטימטר. ויראו אם השוליים הם רחבים יותר משמונה, סנטימטר, אז יכתבו על המגבעת הזאת מגבעת לחול. ואם המגבעת היא פחות משמונה סנטימטר, יכתבו מגבעת לשבת. למה? אם אתה לובש מגבעת בשבת שהשקוליים שלה רחבים שמונה סנטימטר, זה אוהל, אוהל ערי. יש אנשים לובשים מצחייה, הראש מתחסה והמצחייה ארוכה אולי 20 סנטימטר. בשביל מה אתם עושה את זה? בשביל עושה את זה בכדי להגן. אז זה נקרא אוהל ערי, זה אסור בשבת.
או אנשים לובשות כובע גדול, רחב, גם כן זה אסור בשבת. פעם היו במאה שערים לובשים כובע רחב, השקוליים שלו היה 20 סנטימטר, רחב ממש. אז אמרנו להם, זה בשבת אסור. זה למעלה מ-10 סנטימטר, 8 סנטימטר או 10 דעת חזקים, וזה אסור. עוד דבר, אדם שהולך במקום שאין עירוב. בגשם נשבר, נקרא עירוב בירושלים, או במקום חוץ למקום, חוץ לעירוב, מותר ללכת אלפיים אמה ואסור לטלטל. אז אומר הרמב״ם שאסור לו ללכת בכובע שעתיד לעוף לו מהראש שלו, שהרוח יעיף לו את זה. למה? אם יעיף לו את הכובע, אז הוא ירוץ אחרי הכובע. הרוח מעיף את הכוח, הוא ירוץ אחריו. שיקח את הכובע, אני רוצה לנקות אותו, הוא ילך וינקה, ילך וינקה. גם יטלטל בשבת וגם ינקה שחור בשבת. שני איסורים. אז לכן צריך לקשור, למצוא את הדרך לקשור את זה עד שלא יעוף לו. אבל אם הוא נמצא במקום שיש עירוב, אז אם זה רחב טפח, דעת הרמב״ם, כלומר הגמרא והרמב״ם, אסור לחבוש את זה, למה זה נראה כמו אוהל ערי. אז מכאן, קל וחומר, בבינו של קל וחומר, על המטריה, על השמשייה, שאסור לקחת את זה. אלא מה? מה היה הדין? אדם הולך עם אשתו ברחוב, והנה גשם שוטף. לבעל יש מטריה שחורה. אז זה מטריה שחורה, זה של איש, לא של אישה. אז הוא אומר, כנסי תחת כנפי השכינה. המטריה הזאת תשמור גם עליך וגם עליי. תגיד לו, אבל זה שחור, זה ילבש גמל סלת אישה. הפוך, הפוך. היא לקחה את המטריה שלה ויום חול. פתחה אותה, השתמשה, בעלה אין לו מטריה, בוא, תקייס, אשבור עליך. יש מי שאומר, אסור. למה? לא ילבש גבר, סימת אישה. זה, המטריה של אישה זה צבעוני. מטריה של אישה חור, לא ילבש. אבל יש מי שאומר, עריי מותר. והוכחה לכך, אדם, אשתו יש לה שעון זהב. אומרת לו אשתו, תשמע, השעון עמד, התקלקל. קח, תקן לי את זה. אמר לו, תביא, ישם את זה בכיס. אמר, מה בכיס? תוצר אותי איזה 5 אגורות או 5 שקלים, תת לאוטובוס, ויצא לך השעון ויפול. תענות את זה על היד. ושתזכור. מותר לו. מהבית שלו עד השען, מותר לו לקחת את זה. למה? כל מי שראה אותו, לו שני שעונים. אז ידע, זה לא בשביל לבוש, לא בשביל דבר כזה, או הפוך. יש שעונים של גברים, יש בהם גם תאריכים, גם כל מיני דברים יש בהם. זה, על פי רוב הגברים לובשים את זה, עומדים את זה. לא, אישה אומרת, גם אני רוצה לדעת מה התאריך, אבל אני רוצה לדעת גם אני וגם אני. אז ביום חול, גם כן, זה לא תלבש אישה בגד של גבר, אבל אם השעון הזה מיוחד גם לאנשים, אז זה מותר. או למשל, יש מעיל. שמתאים גם לאיש וגם לאישה. מעיל גשם, שים אותו, גם אישה לובשת וגם האיש לובש. אז בגמרא כתוב שזה מותר, אם זה נלבש גם אישה לובשת וגם האיש לובש, זה נקרא בגד שעשוי גם לאיש וגם לאישה, וזה מותר. אבל אדם צריך לדעת, איסור שלא ילבש, זה לא מדובר שאדם לובש מכף רגל ועד ראש בגד של אישה. אפילו אם אדם ילבש טבעת של אישה לא באופן שהלך לתקן אותה, אסור. אדם ייקח דבר אחד שרגילים אנשים לעשות, גם הוא יעשה, זה אסור. למשל, יש אנשים, האוזר שלהם קלה, הרוח מעיף אותה. אז הם מוכרחים לשים נזמים שהאוזן תהיה כבדה, ככה שלא נענע אותה הרוח. נזם זהב, לא רוצה להמשיך את הפסוק. מה? אתה עושה את הדבר הזה כולו. אז אומר אבן עזר, ויישם את הנזמים על הפה.
אומר מה זה, שמים נזים עמימים על האף, על האף, איך, איך, אם יש נוזלת, מה יקרה במשכנה? לא תוכל לנקות את האף שלה. אומר אבן עזר, לא על אפה, אלא נזמים שם אותה על המצח, והם יורדים ככה על אפה. היום עוד לא המציאו תכשיט כזה. ילמדו את אבן עזרה וימציאו תכשיט כזה, עכשיו שומעים אותנו אנשים, אולי עשו מזה מסחר טוב, אבל צריכים לכתוב, זה המצאה של אבן עזרה, לא המצאה שלו, זה המצאה של, של אחרים. אם כן נחזור. במקום שאין עירוב, אדם מאוד מאוד צריך להיזהר. בעיקר בחורף, שיש גשמים, יש רוחות, והעצים של העירוב נופלים, וזה או נשבר, או שחוטים מקרעים, צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. כמה שאפשר, פחות לקחת דברים בשבת. ואם רואה שביום שישי יש רוח סועה מסער, אז זווית הטלית שלו בערב שבת, ישים בבית כנסת. פעם היינו אומרים שכל אחד ואחד ייקח סיכה סגורה, או ייקח חוד ומחט, ויתפור את המטפחת שלו בכיס המעיל הפנימי. שאם יצא לנגב את האב שלו, יש לו, יוכל להשתמש בו. היום, ברוך השם, בכל בית כנס ובית כנס, יש קופסה של ניירות, אם אדם רוצה לקנח את האב שלו, יש ניירות. לא צריך לטלטל את הדברים האלה ביום שבת. כסירו של דבר, אנחנו, יש לנו שבת. אבל אנחנו מצפים ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. אנחנו רוצים לא שבת חד פעמי, חד בשבוע, אלא שבת ומנוחה לחיי העולמים. ואומר הרמב״ם, לא יתאבו ישראל למשיח, לא בשביל לאכול מפריה ונשבוע מטובה, לא בשביל שלא יהיה מלחמות, יגידו לא יעשו מלחמות, לא בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן את זמן המשיח. בזמן שבוא המשיח ישבו אנשים איש תחת כפנו, איש תחת עינתו, ויכולים ללמוד תורה בשופי ובקלות ללמוד תורה, בלי דאגה פרנסה, אלא יכולים לשבת ללמוד תורה. אלא מה? כתוב שמעיל, אז העץ, העץ יוצא מעילים לאדם. רוצה מעיל, יוצא לו עץ מעיל. רוצה עוגה, אז או רוצה לחלה טובה, העץ מוציא לו. עתידים, אלא נס רק להוציא כלי מילת וגלוסקאות. בשביל מה צריך להוציא לנו כלי מילת וגלוסקאות? נלך לחיית, נלך לאנג'ל, נקנה, סליחה, אנג'ל וברמה שלא יקנה. אז נקנה שם עוגות וכמנו, מה צריכים את הנס הזה? אלא באנג'ל יש גם פועלים יהודים, וגם בעל הבית יהודי. אני אומר, אנג'ל, אתם רוצים לאכול לחם ואתם רוצים שאני אעבוד אחר, גם אני רוצה ללמוד תורה, גם אני רוצה ללמוד בשיבה. אז כל האנשים, כל בעלי בתים, כל היהודים, כל האופים יכולים לעמוד בשביל, ללמוד בשביל. אז מי יכן אוכל? אז את הגויים צריכים לכן אוכל. הגויים, גויים שהם בשלים חומוס, אסור לאכול, בשלי עקום. גויים שהם אופים לחם בלי שיהודי יעזור להם, אסור. גוי שסופר בגד, אין להאמין בו שאין בו שעת נז. על מה עושה הקדוש ברוך הוא מהתאם, תלכו לישיבה ללמוד. אבל העץ יוציא לכם בגדים, אם העץ מוציא בגדים זה למהדרין, אין בזה שעת נס. העץ יוציא לכם גלוסקאות, עוגות, בגמרא כתוב שפעם היה רב אחד, עבר בדרך, נטעה והגיע למדבר. פתאום באו אריות קטנים, רוצים לבלוע אותו, לטרוף אותו. עמד אותו אדם ואמר, ריבונו של עולם, הכפירים שואפים לטרף ולבקש מאל אוכלם. אני מה אכפת לי? אתה הקדוש ברוך הוא בראת, אתה מתן להם לאכול. אני מה אכפת לי את אדם לאכול? מה רוצים לאכול אותי? אז ירדו מהשמיים שני רגליים של בהמה. אז הכפירים אכלו אחד ואכלו, סבעו והותירו. אבל לא צריך לקחת משירי שיריים של בהמות, אז לקחתי הירך השני, שם אותו על גבו, בא לבית המדרש. אמר, זה מותר לאכול אותו, אסור לאכול אותו.
אין כאן חותמת של רבנות, אין כאן, הוא מחמיר של, של אגודה, אין, רוצה, עדה חרדית, אין, בלד, אין, כלום, אין שום חותמת. הוא אומר, מאיפה בא לך? זה אמר, השמיים יתחו וירדו. אין דבר רע, יורד מן השמיים. אין דבר כזה שירד מן השמיים רע, מותר לך, מותר לאכול את הדבר הזה כולו. אז זה לא קורה, ואחר כך הוא כשהגיע למקום היה מברך ואומר שעשה לי נס במקום כזה וכזה. הגיע פעם על איזה מקום וראה מולו גמלה פרצה, גמל משוגע. ואין לו לברוח לא ימינה ולא שמאלה. אז הוא נדבק לקיר. נדבק לקיר, נעשה חור בקיר והוא נכנס. והגמל עבר, לא פגע בו. אז אמרו לו שתגיע למקום הזה תברך ברוך שעשה נס בבדקת הערבות וברוך שעשה נס בגמל. גם כן זה נס שנעשה לו שלא, שלא פגע בו הגמל. אז אמרנו אנחנו מחכים ליום שבת ומנוחה לחיי העולמים. ויום הזה, הימים האלה ניתנו לנו בכדי שנשבת ללמוד תורה ולגוד בתורה. ועל כן, אדם כיקח מועד, אני משרים אשפוט. אדם ביום חול, הוא אומר, בוא תקבע את עם התורה, בוא תלמד. אין לי זמן, קשה לי, אני עובד קשה, מאוחס, עוד נוספות, הרבה תירוצים יש לו. לא חסר תירוצים בעולם. אז טוב, בא בשבת, אין לך עבודה, אין לך מסחר, אין לך כלום. אני חושב שם התורה. אני עייף, אני כל השבוע עובד עייף, אני רוצה לישון, בעד שאני... אשכח מהעייפות שלי ואכין לשבוע הבא שיהיה לי כוח. לא ניתנו שבתות וימים טובים אלה ללמוד בהם בתורה. ועד רבה, אומרים חז"ל, עם הארץ מותר לו לישון שעה או שעתיים ביום שבת. תמיד חכם מותר לישון ארבע שעות, שלוש שעות. הפוך, איך זה הפוך? חכם כל השבוע לומד, צריך בשבת לנוח. על עם הארץ כל השבוע לא למד, צריך בשבת ללמוד, לכנס לתוך הלימוד שלו. היה פעם, גם היום ראיתי ברכב אחד נסע לפניי, כתוב עליו, מהחלון, על החלון האחרוני שלו, אין עוד מלבדו. כך כתוב. אנחנו מספרים על איזה עשיר אחד, שהוא כתב. כתב חשבון שלו, המון הכנסות, הוצאות, הכנסות, הוצאות, סך הכל אין עוד מלבדו. אמר לו הפקיד שלו, אדוני, מה אתה מכניס דברי תורה בתוך החשבונות? הלך, סיפר את זה לרב שלו. אמר לו הרב, למה אתה כותב דבר כזה, אין עוד מלבדו? אמר לו, אדוני, אני כשעומד להתפלל, אז נכנס לי מחשבה של העבודה, של המסחר, אז אם מותר לחשוב באמצע התפילה על המסחר, מותר באמצע המסחר לכתוב אין עוד מלבדו. מותר, כדי לדעת שהכל מאיתו יתברך שמו ויתעלה. אז יש, רבי שמעון בן חי אומר, אין מוקצה. אין מוקצה. רק גרוגרות וצימוקים בלבד, דדחין ובידיים. אדם יש לו תאנים, שם אותם על הגג. אדם יש לו צימוקים, יש לו ענבים, שם אותם על הגג. השמש באה מכה על הצימוקים, הופכת אותם לצימוקים. השמש מכה על ענבים, הופכת צימוקים. מכה, השמש מכה על תאנים, הופכת אותם לגרוגרות, תאנים ויבשות. אבל בין כך ובין כך, כשהשמש מכה, אחרי יום יומיים זה נהיה רך. אחרי עוד יומיים נהיה קשה. אומר, אדם כששם את זה, הוא יודע שיהיה רך, כשזה רך, אז הוא מקצה דעתו ממנו, אז זה גרות וצימוקים, ועוד דחין הוא בידיים. אמרו דרך רמז. רבי שמעון אומר, אין אפשר לדחות שום יהודי. זאת אומרת, זה ככה, זה ככה, אין, כולם יש להם נשמה קדושה. יש להם נשמה טהורה, אל תדחה שום יהודי. אבל גרוגרות וצימוקים דדחינו בידיים, אדם שאתה מוכיח אותו ולא שומע בקולך, או אדם בריש גלי אומר חס וחלילה דברים אחרים,
זה גרוגרות וצימוקים, דחינו בידם, גם אתה תדחה אותו, זה מוקצה, אל תיגע בו ואל תתקרב אליו. אבל בעלמא, אדם, תיקח אדם, תקרב אותו, בכדי שילמד תורה וידע את המצווה וידע את ההלכה וקיים את כל דבר ודבר בעיתו ובזמנו. אז כשאומר רבי שמעון אין מוקצה, אלא רק מי שדחינו בידיים, זה רמת לדבר הזה כולו. ועוד דבר, כתוב שהקדוש ברוך הוא, אני השם, שוכן משכני בתוכם. הקדוש ברוך הוא שוכן בליבו של האדם, והאדם הוא משכן השכינה. אדם, ועוד דבר, כתוב בזוהר הקדוש, אדם כשנהיה בר מצווה, אז שולחים לו שני מלאכים. והמלאכים האלה, שעושה איזה מצווה, הבר מצווה הזה, רוקדים. ורושמים בשמיים, זה עשה מצווה כזאת. ואם עושה עבירה, מתרחקים ממנו. עושה עוד עבירה, מתרחקים ממנו. אומרי, יש לך ריח רע. איך אמר רבי שלמה גבירו, וחטאי, אם ירחון מהן בהם שכניי, אז ירחקו ממני יפה ביניי. כלומר, יתרחקו ממנו, הם יכירו השכנים. לא לחינם כתוב ביום כיפור, כשהיו משתחווים, קורעים, היה מקום מתרחב, ארבע עמוד, לכל אחד ואחד, בשביל שהשני לא ישמע את מה שחברו מתוודה. אז כלומר, אדם יודע, לב יודע מרת נפשו, ושמחתו הוא לא יתערב זר. אדם יודע מה הוא צריך, איך צריך לעשות לעצמו שלא ייכשל. לא יקשה באיסור בשר וחלב, לא יקשה באיסור הדלקת חשמל בשבת, או שאר דברים. מה יעשה שלא יקשה? הכלל הוא כזה, כל עוד שלא נכשלת, לא נכשל כמו כולם. נכשלת פעם אחת, לא נכשלת, רצית להיכשל, קמת בליל שבת ובלי מחשבה הלכת והדלקת את החשמל של בנוחיות, לא הדלקת, נגעת וכמעט והדלקת, אז אתה צריך לעשות לעצמך סימן כל השבתות לא לגוע על המקום הזה. איך לא תיגע בו יד? ייקח נייר דבק, ייקח פלסטר, ידביק על הכפתור, בכדי שלא יבוא לידי להדליק אותו בשבת. לא רק זה, אפילו כפתור שהוא נכבה החשמל, שעור שבת חיבה את זה. אז בא אדם, אומר, בלב אחי, אין חשמל, אני סגור את הכפתור, כשיבוא החשמל זה לא ידלק, הכפתור הזה אסור לך לגוע בו, למה? בין השמשות זה היה מוקצה. אתה, לא יכול לזה בין השמשות לגוע בכפתור, רבה שווה יחווה חשמל, אסור. אז קצה לבין השמשות, תקצה לכל יומה, אז גם כשנכבה החשמל אסור לך לעשות את הדבר הזה כולו. למה? זה נקרא מוקצה, ומוקצה אסור לגוע בשבת. אז לכן, אדם בערב שבת, כתוב עשרתן, ערבתן, הדליקו את הנר. עשרתן, ערבתן, הדליקו את הנר. זה הבעל אומר לאישה, עשרתם, ערבתם ערבי צפילין, ערבי תחומים, תדליקו את הנר, ראה שהנר לא דלוק, ומנם תדליקו את הנר. אבל אדם צריך לעשות לעצמו חשבון. גם אני צריך להגיד לעצמי, כאילו האישה אומרת לי, עשרתן, ערבתן, הדליקו את הנר. את הכל הכנת, שעון שבת הכנת, הגבוה, אישה לא יכולה להגיע. במקום זה הדלקת חשמל, במקום זה לא הדלקת חשמל, החמין בסדר, מכוסה, לא טוב, כן טוב, אז היא יכולה להגיד לו, כמו שהוא אומר לה, עשייתן עיותן, היא תגיד לו את התפקידים שלו. וטוב שאדם כזה ירשום את התפקידים שלו בנייר, ידע, אני צריך לחבות החשמל כמה, צריך להדיק פה, צריך כאן, זה ככה, טוב, אדם יתאר לו. יש חמין ועליו יש כיסוי, מכסה של החמין. ועל המכסה של החמין יש בד, מטפחת. מטפחת. בבוקר הוא רואה שאוכל בשל, אבל לא יסמק ויפה לו. יכול לקחת קרית, סליחה, יכול לקחת מכסה, פוך, יקפל אותו, ישים אותו עליו, מותר. אבל אם אין בו את המטפחת הזאת, אסור לשים מטפחת ואסור לשים כרית, כבר להוסיף מותר, אבל להשים, לכם לכתחילה זה אסור. ועל כן, אדם צריך מאוד דבר לזה. לפעמים
אדם פותח את החמין, לראות בשק או דרכו, לא בשק או דרכו. אז אם יראה שיש מעל, נגיד דוגמה, מעל לקציצה או מעל לעוף, שעועית אחת שלא בשלה, שלא תבשלה, אסור לחזיר את המכסה. למה? הרגע שאתה מחזיר את המכסה, החום, העדים עולים, אולי יבשלו לך את, את השעועית הזאת. כמה אדם צריך לזהר כשמוציא את המכסה. ועוד דבר, אדם מוציא מכסה, בדרך כלל על המכסה יש עדים. ברגע שמוציאים יש טיפות. ויגע בו קר. אתה מחזיר את הטיפות האלה, מה זה איך עושה בשבת? ועל כן אתה צריך לנער את המכסה מהטיפות האלה, ואחר כך אתה תחזיר את המכסה בחזרה. או אדם לוקח למשל כוס מים חמים, לערות על כוס אחר בכלי שני. חסר לו קצת, עוד הפעם לוקח. אז קודם כל ינער את הכוס שלא יהיה בו מים, ואחר כך ייקח עוד מים. אבל יש אומרים, לא, תיקח מטפחת ותנגב, אסור. למה? אם אתה לוקח מטפחת ומנגב, יבוא אולי די שחיטה. אבל היום יש ניירות שאדם לוקח אותה ומנגב וזורק אותה, ולא משתמש בהם. אז בניירות האלה, אפילו שהם רטובים, אדם יכול להשתמש בהם. ויהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ליום שבת ומנוחה לחיי העולמים במהרה בימינו, אמן. באמת אני רצון שאפתור לגבות בבנו מרבים ולפתור, אני מקבל את המקדל. לפני שנעלה את השואל הראשון, רצוני להודיע שהשיעור היום זה יהיה נשמת נועה בקמושה, לרצון שתהיה נשמתה צורה בצורה חיים. וכעת אנחנו עולים לשואל הראשון. השואל הראשון הוא רמלה, מאיר הברגלת שמצא איתנו על כך, וכך עוד הבמים. ערב טוב, לגבות בבנו מרבינו ועדר ראשינו, הרן הראשון לסביון של איתה, שאלה אחת לכבוד הרב. אדם שאחר חצי כזית איתים וחצי כזית אדם, האם תוכל כזית לברכה אחרונה לפשוט? תודה רבה לכבוד הרב. העניין כך, גאון עוזר בעל בן איש חי העריך בדבר הזה. הוא אומר, אם אדם אכל חצי זית עוגה או חצי זית לחם, הוא לא יברך ברכת המזון, חצי זית, אבל יכול לברך על המחיה. אדם אכל חצי זית זיתים וחצי זית תמר או רימון או תאנה, מצרפים וברכים ברכה מעין שלוש. אדם אכל חצי זית זיתים או חצי זית תמר וחצי זית תפוחי עץ. אז דעת בן איש חי לא יברך על העץ, על פרי העץ, כי זה רק חצי זית. אבל יכול לברך נפשות, ברכת בורא נפשות רבות. למה? מכיוון סוף סוף התמר או התאנה היא מזינה. נכון, אין בה שיעור. אני מצרף עם התפוח עץ להיות כזית, לברך ברכה אחרונה, ברכת בורא נפשות רבות. ולא על העץ ועל פרי העץ. אבל ברור הוא, אם אכל תאנים ותמרים, וביחד אכל איזה שיעור, אז מברך על זה. או יש, מרן כותב, שלכתחילה, אדם לא ייקח, לא יאכל צימוק, יש צימוקים בלי גרעינים, בלי גלעינים. אז לא יאכל צימוק כזה בשלמותו, אלא יחתוך אותו באמצע, יאכל חצי וימשיך לאכול חצי. למה? מכיוון שזה, יש מי שאומר, בריאה, אם אדם אוכל בריאה שלמה, צריך לברך ברכה אחרונה, ויש חולקים. וההלכה שלא מברך ברכה אחרונה. אבל למה לא להיכנס בתוך הספקות האלה כולם? אותו דבר על חומוס, חומוס. למה לוקח חומוס, להכניס לפה שלו חומוס אחד, אז זה בעיה, זה בריאה, ייקח, יחתוך אותו לשניים. גרגיר רימון, גרגיר רימון, אדם לא יאכל גרגיר רימון אחד. אם אתה אוכל גרגיר רימון, אז אכלת למחלוקת אם תברך או לא תברך. אם אכלת, לא תברך. אדם אכל פלח של תפוח זהב, פלח.
אין בו שיעור ודאי, אבל הוא בריאה בפני עצמו, אז אדם צריך לדעת אם אכלת פלח, יש מחלוקת אם תברך ברכה אחרונה או לא. ועל כן, אדם לא יאכל פלח, יאכל כמה פלחים אחד שיברך ברכה אחרונה. אחריו. ולפני שאנחנו מעלים את השואל הראשון, השני רצוני להודיע לציבור הרחב שבמוצאי שבת קודש פרשת ביחין התקיים ליל שימורים לכבוד הצדיק הרב הגאון המקובל העלאקי החכם רבי סלמן מוצאתי לצוקר בישיבה ובית הכנסת מנחת תעודה. מורנו ורבנו הראשון לציון שליטה ימסור שיעור בשעה 9:30 בדיוק. הציבור הקדוש מוזמן שלכם, הציבור הקדוש מוזמן למחרת ביום ראשון התקיים שם תענית דיבור בישיבה ובית הכנסת מנחת תעודה. וכעת אנחנו רוצים לעבור לשואל השני. השואל השני הוא ראש מרכז גרעין תורני בקריית מלאכי, הרב בנימין אשר בכבוד. כבוד מורנו ורבנו הדרך ראשנו, הראשון לציון, מרן הרב מרדכי אליהו שליט"א, הברכה והשלום. אמן. שתי שאלות יש לנו למרן. ולשאלתנו הראשונה, כשעוסקים בייצוג מוצרים לחלוקה לנזקקים, האם יש להעדיף רמת כשרות גבוהה על חשבון כמות המותרים, או להשתתף ברמת כשרות נמוכה, ולבד שתקנת מהמנה לנזקקים? וכמו כן, מה עדיף כשתורמים מוצרים לגמר כשכשרותם מסופקת? ומה עדיף כשתורמים עלי ירק, כגון חסה, כתוב, מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. אדם כשאוכל, יאכל לחם ושמן, תודה רבה, יברך לקדוש ברוך הוא. אבל כשהוא ייתן אוכל לעניים, לא יאמר, אני אוכל לחם ושמן, אתן לך לחם ושמן. כשנותן, נותן מעדני מלך, דבר הכי חשוב, דבר הכי טוב. אדם יכול, הכי טוב האדם, ידע לו. למה לקחת כשרות מפוקפקת? קח כשרות מוחלטת, טובה. יש הרבה אחדים אוהבים לאכול שוקולד. חסר שוקולד בארץ? הם מביאים שוקולד מחוץ לארץ. והשוקולד מחוץ לארץ, יש כשרות מפוקפקת עם חלב גוי. ומרמים, כותבים באיזה מין רמזים כאלה, או כותבים חלב ישראל. אבל השני כותב חלב ישראל משעת חליבה. אחד אומר לו משעת עשייה. צריך אדם מאוד להיזהר. קודם כל השוקולדות בארץ הן חשובות, משובחות, בין פת יוסף. ומותר לשבח את החכם שמואל בנוכחותו קצת. כשהגיע לצפת, שם מייצרים שוקולד סוג טוב, ראה שמביאים אבקת חלב בחוץ לארץ יותר בזול. אז אמר להם, אני אפרסם עליכם שאתם לא קשרים, מה זה אתם מביאים חלב, אבקת חלב מחוץ לארץ? אמרו, זה בזול, בארץ יקר וחלב יקר, שם יש עודפים. אמר, טוב, אני אשלח משגיח לשם, מאיפה שאתם רוצים לקנות, יעמוד ישגיח בשעת חליבה, והמשגיח הולך שם עדרים, לא כמו פה 100-200 ראשי עדר, יש 1,000-2,000, אבל כולם נוצאים במכלאה ויש טלוויזיה במעקל סגור. אז אין לך מהרב יכול ללכת שם, יכול להסתכל בטלוויזיה, מותר להסתכל בטלוויזיה. זה לא טלוויזיה של דברים לא טובים. המזכר שהגוי חולה והמכונה חולבת, ולא מכניסים דבר אחר, אז אין לך מהחלב הזה, עושים מנו אבקת חלב, מותר. אבל אם לא כן, צריך אדם עוד להיזהר בדבר הזה, לא רק זה, אסור לתת לתינוק בן יומו חלב גוי. אלא אם כן, אומר הרופא או אומר הרוקח, החלב הזה מזיק לילד.
חלב ישראל, למה? יש בו יותר שומן, פחות שומן. חלב הזה של גוי, יש בו פחות שומן או יותר שומן, טוב לילד. אז אם זה לטובת הילד, לרפואת הילד, זה אין דבר. אבל של טובתו של אדם שפחות יקר, יותר בזול, זה אסור. הייתה אחות יראת שמיים, פעם שמעה את זה, היא עובדת בבית חולים, לא רוצה להזכיר את שמו. למחר בבוקר, הביאו לה חלב לתת לתינוקות, יש שם חדר פגיעה, תינוקות. אמרה, אני לא נותנת. זה חלב אסור. מה אסור? מה מותר? אין לו דבקח, וילדים בוכים, רוצים לאכול. אז קראו את המנהל, אמרת לו, שמעתי, יש חלב גוי, אסור לילד קטן. קרא את הרב. בא הרב, אמר לו, תראי, את צודקת? אנחנו מבינים את זה, נעמוד מהיום והלאה לקנות חלב ישראל, ובינתיים, עד שנקנה חלב ישראל, אלה ימותו. אמרה, בינתיים טוב, אני אתן להם בינתיים. עד שתקנו חלב ישראל, זה מותר. אז זה אדם צריך לדעת שחלב, אם אדם יונק, ילד לוקח חלב לא של ישראל, נכנס בו תכונה לא טובה. כבר משפיע על האדם. זה חמור מאוד הדבר הזה כולו. עכשיו, לכן אדם כשקונה, נותן מצרכים לעניים, מצרך הכי משובח. שוק טוב וגם כשרות טובה. כשאדם תורם מצרכים לגמח, כשרות מסופקת, אתה תאכל מזה. או אתה נותן להם למשל סלט עם חסה, חסה לא חסה שנבדקת מתולעים. אז איך אתה תאכל? אתה לא אוכל מזה, איך אתה נותן לאחרים דבר כזה? אז צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. יש ויטרינה, חלון ראווה. שם מראים נעליים, למשל, חולצות, מראים. אז אני אומר, אם אישה הולכת ורואה בויטרינה ביום שבת, מותר לה. אבל אם איש הולך ורואה בויטרינה, אסור לו. למה? איש תעמד בויטרינה, רואה חולצה, בשביל מה אתה רואה? החולצה הזאת אני אצא מחר לקנות אותה. בזול, ביוקר, יש מחירה, נעליים, מחירה, בזול, אתה רוצה לקנות. זה המחשבה שלך. לחשוב בשבת, מותר. אבל לחשוב ולראות בשבת אסור. אבל אישה מותר, למה? אישה לא רוצה לקנות, רק רוצה לראות איזה נעל, איזה יופי נעליים, איזה מודה מוכרים, כמה לא מוכרים, כמה כאן מוכרים. לא, כל מה מתכוון לקנות. ואחר כך תבוא לבעלה, תגיד לו, ראיתי בשבת דבר כזה, תתקנני, לא תקנני, הכל זה על אחרי שבת. אז לכן, לאישה מותר, אבל גם לאישה טוב לה להחמיר, למה אם גבר יראה שאישה עם צעיף, עם שבורים עד כאן, עם חצאית עד העקב, עומדת מסתכלת, אם היא רבנית כזאת מסתכלת, אז גם אני מותר לי להסתכל, אז שלא תכשיר אחרים, אז לכן עדיף שלא להסתכל. ובכלל, מעצם הדין, אדם יכול לחשוב, לחשוב מחשבה. אני מחר אקח כסף מהבנק סכום כזה, אני אקנה דבר כזה, ואני אמכור דבר כזה, יחסה לי כסף, אני אלך לבנק אחר, אני אקח, יחשוב, מותר לו. אבל זה לא עונג שבת. אדם נכנס שבת, אומרים בואי קלה, יחשוב שכל עסקיו גמורים ומסודרים, אני לא צריך שום דבר בעולם. גם מחשבה שמותרת לא יחשוב אדם בשבת. נכון, כתוב לדבר דבר, אבל גם מחשבה לא. בפרט מחשבה שמצערת, זה גם כן אסור לומר. ועוד דבר, כתוב בספר חסידים, אדם שמע שפלוני נהיה חולה. למה נשאל? אל תבוא תספר לאחרים, פלוני נהיה חולה. מה אתה מספר נהיה חולה? מה יש לך? נספר. אבל אם אתה מספר לרב שעשור משברך להתפלל עליו, זה אין דבר. בא לבית כנסת שעשור משברך על ידי אחד, זה מותר. זה לא נקרא מוציא דיבה וכסיל. אז עד כדי כך יש אחד אומר שאם אחד אבא שלו מת, אסור לבוא ולהגיד לו מת. למה מוציא דיבה וכסיל? מסכן, לא יודע מה.
לא ילך לשבעה, לא ילך ללוויה, יבזו אותו, יעייבו אותו. אז אם כוונתו בכדי שלטובתו לא סתם להוציא דיבה, אז זה מותר, אבל צריך להיזהר כשאומרים דברים כאלה, לומר את זה לאט לאט בחוכמה, בתבונה, שאחד בחלילה, השני לא ינזק בדבר הזה. נהיה תמיד עליו השלום הרב צדקה, דודי, ישיבה, היה אומר, כתוב על יעקב אבינו ויפוג ליבו כי לא האמין, התעלף. אומר שפעם מישהו קנה כרטיס לפייס ויצא שהרוויח $500,000. אז אמרו, אם יבוא יספרו לו שהרוויח $500,000, אולי התעלף מרוב השמחה שלו. אז הלכו לפסיכיאטור, פסיכולוג, איך אנחנו נספר לו, איך נאמר לו, איך ככה. אז אמר להם, תגידו ככה, תגידו ככה, תגידו הרווחת $1,000, מה תעשה $1,000? נגיד אני אקנה פה, שלם חובות, לאט לאט תעלו לו את זה. בסדר, אחר כך אמר להם הפסיכולוג, הפסיכיאטר, נו תשלמו לי, כמה אתם רוצים לשלם לי? אמרו, נתן לך, אנחנו $2,000. זה שמע $2,000 התעלף. מרוב השמחה שלא התעלף, היו צריכים להביא פסיכיאטור אחר להקים אותו. אז היה אומר על ויפוג ליבו כלא האמין שיעקב אבינו התעלף באותו הרגע. אז מה יעשו? באה שרח בת אשר, אומרת לו, אבא, סבא, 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 עוד יוסף חי, עוד יוסף חי. ככה לחשה לו בכדי שיתעורר ויקום מהעלפון שלו. בעלונים של מחלקים בשעת השבוע, אז נכון שלא טוב להכניס דברים שאסור בשבת להרהר בהם, אבל אם שמים, אדם לא יגיד זה מוקצה, כל העלון מוקצה, לא. העלון עם הכיתוב הזה שמוכרים דירות פה, מוכרים דירות שם, לא מוקצה. כי רק המוקצה זה רק מה שכתוב מוכרים. ייקח את זה, יבוא לבית, ינער את זה, יקרא, ילמד בבית שלו את דברי תורה שיש בו עלון, שיש בו דברי תורה. וכל תלמיד חכם הוא בבחינת שבת. מתמיד חכם, 24 שעות חושב רק תורה, חושב רק לימוד תורה. ואדם גם כן צריך 24 שעות לחשוב מה שאני עושה, מותר, אסור, אסור, מותר. זה אומר, חי בכל דרכך דעהו והוא יישר לרחותיך. אם אתה חושב על הדרך שלך, הקדוש ברוך הוא מיישר ונותן לך שכר על הדבר הזה. ויהיה רצון שנזכה לגשמים בעיתם, ונזכה לטללי ברכה, ונזכה לטל חיים, שיחיו בו המתים, בזמן עגלה למכרי ואמרו אמן. אה, חביבו, איזה...
מהמעיין, זה מבארה של מרים הכוס הזה.